שבוע אחרי מותה, העובדת האלמונית של המאפייה הגדולה בירושלים עדיין שוכבת בחדר המתים מבלי שאיש יגיע לזהות את גופתה. שמע, הכתבה שלי יורדת לדפוס, גם אם זה לא מצליח חן בעיניך. זה השיבוץ האחרון שלה. אליה פטרקה, מספר עובד 535, ניקיון כללי. עושה הלוויה מכובדת כמו שמגיע לה. מה נשאר אותי? באמת היית רוצה להיכנס, היית מביא פרחים. תחזור מתי שאתה רוצה. תגידי, באמת נראה לך שזה מה שחסר לי עכשיו בחיים, המסע ההשפלה הזה? מתי הגעת? תגידי, איפה הקונסול? אני הקונסול, נעים מאוד. תן לי להסביר לך משהו, אדון ממונה על משאבי אנוש. או, אתה לא במזרח וגם לא במערב. הילד לא יודע לי משהו. לא, זה משפחה לא בסדר, אני אומרת לך. עכשיו רוצה שנביא את סבתא שלו להלוויה. אנחנו לוקחים פה וואחד סיבוב. 1,000 קילומטר כדי לעשות את הדבר הנכון. Did you get married a lot with your mother? It was last time I see her. Luke. Hi. אני חוזר הביתה.